קייל קוזמה והוושינגטון וויזארד מפסידים עוד משחק לאטלנטה הוקס. קייל קוזמה שיחק מאוד טוב במשחק הזה עם 33 דקות, 15 מ-31 מהשדה, 48.4%, 7 מ-18 מהשלשה, 38.9%, אחוזים מאוד טובים במיוחד, בהתחשב במספר הזריקות שהוא לקח. עם 1 מ-1 מהעונשין, 100%, כמו שצריך, לא משאיר נקודות על הקו. בנוסף הוא הוסיף 5 אסיסטים ו8 ריבאונדים. הוא היה יכול להגיע לדאבל דאבל עם עוד 2 ריבאונדים, עם 38 נקודות סך הכל ופלוס מינוס של 0. משחק מאוד טוב של קוזמה שמראה שהוא מסוגל לייצר נקודות, שהוא מסוגל להוביל את הקבוצה הזאת, ואולי הם יוכלו להגיע לקבוצת פליין. בנוסף רציתי לציין את המשחק של ירדן ברכה, שקיבל קצת יותר נקודות ממשחק קודם, קלה 6 מ-14 מהשדה, רק 1 מ-7 מהשלשה, אחוזים לא טובים, אבל בסך הכל זה אמור להתאזן בסופו של דבר, אבל פלוס מינוס של 6, פלוס מינוס מאוד טוב, שהראה שהוא תרם לקבוצה. אבל מה שבאמת גרם לוויזארדס להפסיד היה הריבאונד שלהם. 42 ריבאונדים מול 58, אי אפשר לנצח ככה משחק. פשוט היה כל כך הרבה הזדמנויות שניות לאטלנטה, וזה ככה כל משחק, ופשוט הפסידו בגלל זה. אז בואו נצלול לוידאו. הוויזארדס התחילו עם החמישייה הרגילה שלהם, קייל קוזמה, דני אבדיה, טיוס ג'ונס, דניאל גפורד, וכמובן חבר שלנו ירדן ברכה שהתחיל עם לייאפ קל. כאן דני כמעט איבד את הכדור, אבל השתלטות יפה מעביר לקוזמה שמחטיא את השלשה. הוא התחיל עם 2 החטאות לא טובות, אבל אתם יודעים, העיקר זה להמשיך להרים את הראש. השחקן הכי טוב ב-NBA, החיה שהייתה הכי טובה ב-NBA זה דאג, כי דאג שוכח מהר, וככה צריך להיות שחקן NBA, וככה גם קוזמה עושה, הוא שם את השלשה, ice in my veins. קוזמה עם משחק מעולה, כאן בלוק מעולה של דניאל גפורד, מעביר במתפרצת, ודניאל ברכה עם האסיסט המטורף לקוזמה. שוב אנחנו רואים את זה, no look, אלי-אופ, אסיסט מעולה, צריך להביא לו את הקרדיט. כאן דניאל ברכה עם הכדור, מעביר שוב לקוזמה, קוזמה זורק אבל שוב החטיא. הוא התחיל עם אחוזים לא מאוד טובים, אחר כך האחוזים מאוד עלו לו. דני פה מוסר את הכדור, אסיסט מעולה של דני, סיומת מעולה של קוזמה, ואיזה שחקן טוב הוא כשהוא שם את השלשות. זה פשוט, אנחנו נדבר על זה עוד הרבה, אבל זה פשוט, הוא שחקן כזה טוב כשהוא שם את השלשות. כאן דניאל גפורד לוקח את הריבאונד, שוב הוא מגיע במתפרצת, הפעם הוא לא שם את זה, אבל מאוד חשוב שהוא ילך למתפרצות, ככה הוא יכול לשים את הנקודות שלו. והופ, שלשה עם היד על הפנים, שלשה מעולה של קוזמה. בשלב הזה אטלנטה והוושינגטון וויזארדס היו די שווים. כאן סל מעולה של טיוס ג'ונס מביא את האסיסט לקוזמה, וזה היה עוד שלב שהם היו די צמודים, אבל אחר כך זה כבר לא היה ככה, נראה את זה אחר כך. קוזמה, אפשר לראות שהוא גם החטיא לא מעט, וזה מה שקורה כשלוקחים כל כך הרבה זריקות מהשלשה, אבל ככה זה פה. ריבאונד מעולה של קוזמה שהשאיר את הכדור בחיים. ירדן ברכה פה הוביל את ההתקפה, כמעט איבד את הכדור, אבל לא איבד אותו, וקייל קוזמה שם פה עוד שלשה, וככה זה. אתה זורק, לפעמים אתה מחטיא, אבל לפעמים אתה גם קולע. פה היה פאול ברור על קוזמה שמתלונן לשופט, אבל מה לעשות, השופטים לא מקשיבים. ככה זה ב-NBA, שיפוט לא טוב, אבל מה לעשות, ככה זה. קוזמה עם שלשה מרחוק שהולכת קצר, לא הייתה שלשה מאוד חכמה, אבל זה מה שהוא בחר לעשות. פה הטיה מעולה, פלוטר מעולה, טרי יאנג, באמת, פלוטר מעולה של קוזמה. פה הוא מגיע במתפרצת, הוא רואה שהוא יכול לבד, והוא לוקח את זה עד לסל. איזה סיומת. אם הוא יכול להניש גם מהצבע וגם מהשלשה, אז הוא באמת יהיה שחקן אליט שיכול להוביל את הקבוצה הזאת, להיות קבוצת פליין.
כאן בלוק מעולה של דניאל גפורד. דניאל גפורד שיחק מעולה במשחק הזה. כמה בלוקים באמת טוב מאוד, וקוזמה שוב הולך למתפרצת, לוקח את הנקודות. כשהוא רואה שיש ריבאונד הוא מיד רץ למתפרצת כדי לשים את הנקודות הקלות, וככה הוא צריך לעשות, זה מה שמשנה את המשחק. פה עם חצי מרחק סטפ-בק מאוד יפה, ככה הוא צריך לעשות. כאן הגנה מעולה של ירדן ברכה, שקפה החטאה טובה מאוד. ושוב, עוד הגנה מעולה של ירדן ברכה, שפשוט מלווה את השומר שלו. וכאן קוזמן שוב הלך להתקפה, תאט כתף יפה מאוד, לוקח את השלשה, סוויש, רק רשת, ככה צריך. רואים שהזריקה שלו באמת בשנים האחרונות מאוד טובה. והקבוצה הזאת יכולה, אם הוא ישפר את ההגנה, ואם הקבוצה תשתפר, הקבוצה הזאת יכולה לסמוך עליו. כאן דניאל גפורד היה עם הכדור, העביר את הפרחתה של קוזמה, אבל לא נורא, לפעמים מחטאים, לפעמים קולים, ככה זה. קוזמה לוקח פה את הריבאונד, היה לו גם מספר ריבאונדים, לא רע בכלל. לוקח את השלשה הפנויה, wide open, ומחטיא אותה. בשלב הזה כבר היה יתרון דו סופרתי, והוושינגטון וויזרדס כל פעם ניסו לצמק אותו, אבל אטלנטה כל פעם קלו סל ולא נתנו להפרש להצטמק. פה סל גדול של קוזמה עם הקרש, אבל זה לא הספיק, עם ידיים טובות של טרי יאנג, ופשוט הוויזרדס לא הצליחו לחזור מזה. נעבור קצת קדימה ונראה שבסוף הם עוד איכשהו ניסו לצמק, אבל זה לא הספיק. הם ניסו לשמור על כל המגרש, אבל כל פעם ההוקס קלו, וזה לא הספיק. גם עם סל יפה של קוזמה עם 16 שניות על השעון, אבל ההוקס שמו את הנקודות מהעונשין, ולא היה לוויזארד מספיק זמן כדי להשוות, והמשחק הסתיים עם תוצאה רציתי להוסיף שאוטות לדני שסיים מקום ראשון במהלכי הערב עם שלשה בקלאץ' בשנייה האחרונה של הרבע הראשון, על רגל אחת, עם הקונטסט, עם יד אחת, והוא שם אותה. איזה יופי, כיף לראות את דני משחק ככה, ונקווה שפעם הבאה וושינגטון וויזרדס ינצחו ויהיה כיף יותר לראות אותם. יאללה ביי.